שלום וברוכים הבאים לתוכנית ה-172 של בייק טיווי. התוכנית המובילה באירופה לרוכבי הרים. שמי אלכסנדרה גנגל ואלה הכתבות שהכנו עבורכם היום. בחנו את הקרדו BK-1, מערכת תקשורת לרוכבי אופניים. על פי קרדו סיסטמס, החברה היא המובילה בעולם בתחום תקשורת בלוטות לרוכבי אופנועים. החברה מציעה כעת את הקרדו BK-1, מערכת תקשורת לרוכבי אופניים. בחנו אותה עבורכם. ברכיבה למרחקים ארוכים, תמיד מתעוררים מצבים בהם רוכבים צריכים לתקשר זה עם זה. לדוגמה, מדריכי רכיבה מנחים קבוצות גדולות בהן נוצר טור ארוך, משתמשים בדרך כלל במכשירי קשר או בניידים. חברת Cardo Systems מציעה כעת את הפתרון, תקשורת באמצעות טכנולוגיית בלוטוס. למערכת קוראים Cardo BK-1 והיא מאפשרת לעד 3 רוכבי אופניים לתקשר ביניהם בו זמנית. המערכת אף מאפשרת חיבור לנייד, האזנה למוזיקה ולהנחיות קוליות מה-GPS. לא בחנו עדיין את שתי האפשרויות האחרונות. אריזת הדואו כוללת בתוכה שתי יחידות עם כל האביזרים הנלווים ובכללם שני מטענים. ההתקנה קלה. היחידה הראשית מוצמדת לקסדה בעזרת רצועות ולקרו. מצורפות לאריזה גם רצועות ולקרו נוספות להתאמת המוצר לקסדות עם או בלי פתחי עיבור מרכזיים. האוזניות והמיקרופון מוצמדים גם הם על ידי רצועות ולקרו. רצועות הוולקרו נדבקות מעצמן. לצערי, מדי פעם יצאו הרצועות מהמקום בשל ההצמדה וההדבקה החזקה. הקבלים מושכלים כלפי מעלה ומתחברים לבסיס. לאחר מכן מוצמדת היחידה הראשית. במידה ויש צורך, ניתן לחבר גם את הספוילר הקטן. אחרי שיוך שתי יחידות הקרדו BK-1 זו לזו, וכן במידת הצורך שיוכן לנייד, שתי היחידות יזהו זו את זו אוטומטית. עוצמת הקול מתאימה עצמה אוטומטית לרעש הסביבה ולעוצמת הרוח, אך ניתן גם לכוון הקול עצמאית באמצעות היחידה הראשית. ניתן גם לתפעל את ה-MP3, לקבל שיחת טלפון ולתקשר עם עד שני רוכבים נוספים. האוזניות והמיקרופון גמישים וניתנים להתאמה בקלות. מכיוון שאינן אוטמות את האוזניים, אפשר להמשיך ולשמוע את רחשי הסביבה ללא תחושת הטרדה. ניתן לקבל שיחות טלפון נכנסות ושיחות אינטרקום באמצעות פקודות קוליות. המערכת תיכנס למצב המתנה במצב של שתיקה ממושכת. השתמשנו ובחנו את המערכת במסלולי רכיבה שונים. טווח ה-500 מטר הרשום אינו לגמרי אפשרי באזור מיוער, אך מעולם לא נותקנו זה מזה. טעינה אחת של הסוללה הספיקה בקלות לשתי רכיבות של שעות מרובות, כך שהבטחת החברה לשבע שעות נראית לגמרי מציאותית. אפשרות מצוינת היא השימוש בשתי יחידות להתקשרות בין קצוות במקרים של קבוצה גדולה. לעתים ברכיבה נינוחה, זו קצת הטרדה להקשיב לשיחה נוספת כאשר שני משתמשי קרדו משוחחים בינם לבין עצמם. המוצרים מאוד שימושיים ויעילים למתן הוראות טכניות או עזרות במקרים של תנאי שטח קשים. לדעתנו, המוצרים יהיו מאוד שימושיים גם ברכיבת הרים קשה. כל אחד מהרוכבים יכול לרכב במהירות המתאימה לו ולהישאר לאורך כל הדרך בקשר גם במצבים של נפילה או הידרדרות. מחיר סט שתי יחידות הוא 2,190 שקלים. אמנם לא זול, אך מצד שני לקרדו BK-1 פוטנציאל אדיר לרוכבים בכלל וגם לצרכים מקצועיים למדריכי טיולים ולמדריכי רכיבה.